אח שלי חזר מאיזה סיבוב במזרח, תאילנד, סין, ואני קיבלתי הפתעות ומתנות, שזה הדבר הכי שווה בעולם. לא ג'ינסים ולא נעליים ולא כל מיני לא יודע מה. אוכל, תמרינד, חמוץ, חמוץ חמוץ, רוטב צ'ילי אננס, לא חריף, קצת מתוק אפילו, השתמשתי בו כבר פעם אחת. פינט אנד קוקונט, זה דיפ כזה, מין מטבל, בוטנים וקוקוס. הממה יש בזה טעם שצריך לאהוב, יש לזה, יש בפנים פיש סוס, אז בסדר, לא אכפת לי, זה טעים. כל מיני אריזות כאלה של קארי, זה מין פייסט כזה, מין ממרח. יש מיילד, יש הוט, ירוק, אדום. אני חושב שעשיתי פעם איזה וידאו עם אחד מהם. זה הולך להיות פצצה. כל מיני דברים כאלה, שזה מכינים את זה ברחוב, כאילו, על המקום. אין לי מושג מה זה. זה נראה כמו נבטים כבושים. או ג'ינג'ר כבוש, לא יודע. אין איזה טעם של ג'ינג'ר. זה לא חריף, זה מטובל כאילו מזרח רחוק, אבל זה לא חריף. לא יודע, סבבה. ואיזה לחמניה, תוספת. ויש שני סוגים של חריף, שאחד מהם מוזר, עם כל מיני דברים בלתי ברורים. אני קולט פה חתיכות של פטריות וכל מיני דברים שאני לא מבין מה זה בכלל. שווית שחורה? זה ביצי דגים, לא יודע מה זה. אבל זה טעים. זה מאוד מלוח, אבל זה טעים. ועוד אחד, גם כן חריף, והכי חשוב, בקבוק של ג'ק, מנקה מחבטות, מסיר שומנים, מחטא עקבות. זה רב תכליתי. טוב, הולכים להיות פה כל מיני סרטונים טעימים.